בליל שישי, כאשר היו כל המתפללים חוזרים לביתם, היה סבא של שימלה חוזר איתם הביתה. בכל ליל שישי היה סבא לומד עם אבא כל הלילה. בשמחה רבה היו השניים מכינים עצמם לקבלת שבת. בינתיים הייתה אמא מכינה את תבשילי השבת, והריחות היו מתמזגים לכל ניגונם הערב של סבא ואבא. הקולות והריחות היו מגיעים עד חדרו של שימלה, שהיה נרדם וחיוך על פניו. בבוקר נאור שימלה לקולו של הגוזל שעמד על עדן החלון. השמש זרחה לה, וחדרו של שימלה נתמלא שמחה. שימלה אמר מודה אני, נטל ידיו, וניגש חיש למטבח לאכול את ארוחת הבוקר עם סבא ואבא שחזרו מבית הכנסת. בוקר טוב שימלה, אמר אבא. ישנת היטב? כן אבא. ניגון הלימוד עם סבא וריחות הבישולים של אמא לכבוד שבת משמחים את ליבי. יפה שימלה, עוד תגדל וגם אתה תצטרף אלינו ללימוד ליל שישי, אמר סבא. אני כל כך מחכה לזה, להיות גדול וללמוד איתכם תורה כל הלילה. נברך, אמר אבא. אתה צריך לרוץ לחיידר, כבר מאוחר. שימלה יצא חיש מהר מהבית. בדרך, בשדות, היה הגוזל משתעשע עמו. הפרפרים רקדו לפניו. כולם כל כך אהבו את ילד המצוות שימלה. אפילו הארנבות לא פחדו ממנו, והיו רצות לפניו כל הדרך לחיידר. מרחוק נשמע קולו של פעמון הרבי, המורה לילדים להיכנס לכיתה. כל חבריו של שימלה נפרדו ממנו לשלום, והוא נכנס ללמוד עוד חוכמה מרבו. בוקר טוב ילדים יקרים, אתם יכולים לשבת. פניו של הרבי היו מאירות במיוחד באותו יום שישי. כל הילדים ישבו מרותקים לכיסא לשמוע מפיו חוכמה. היום ילדים, אספר לכם מעשה נפלא לכבודה של שבת המלכה. זהו מעשה על מלך ומלכה שחיו לפני אלפי שנים בארץ רחוקה. יום אחד עלה ברצונו של המלך לבנות למלכה ארמון שיהיה היפה ביותר בכל הממלכות כולן. וכך עשה. התבונן בספר החוכמה שהיה גנוז אצלו שנים רבות, אותו קיבל מאבות אבותיו, קרא למשרתיו הנאמנים, וציווה לכל אחד שיעשה מלאכה המיוחדת לו, וישמור עליה מאותו היום, שיהיה הארמון יחיד ומיוחד. את הארמון בנו במשך ימים ארוכים, הכל לפי סדר מופתי. בחודש הראשון ציווה שיעמדו היסודות, מהם ייבנה הארמון כולו. שמיים וארץ, ימים ויבשה, אור וחושך. לאחר שראה כי כל היסודות נמצאים, פנה למקומו.
בחודש השני ציווה את עבדיו שיסדרו את היסודות, שיהיה כל אחד עומד במקומו ומשמש בתפקידו. שמיים למעלה, ארץ למטה, שמש להאיר את היום, ירח וכוכבים למשמרת הלילה, וכן הלאה. מי שנשלמה המלאכה שוב חזר למקומו. בחודש השלישי ציווה לקשט את הארמון בצמחים ועצים, עצי פרי, עצי נוי ועצי צל, מיני פרחים ועוד. כן עשו משרתיו הנאמנים, כולם כל כך שמחו ממלאכת הבנייה. מיהרו להביא צמחים מיוחדים מכל העולם, שיהיה הארמון מקושט ויפה, מפיץ ריחות לרוב, והיה המקום לתפארת וייחוד מיוחד לשהות המלכה. בחודש הרביעי ציווה שיעירו את הארמון במנורות מיוחדות, בשלל צבעים וגוונים מרהיבים. בעלי המלאכה עסקו יום ולילה לכוון, לחבר ולהפעיל את שלל המנורות, והיה הארמון למופע אור מרהיב בתכונותיו ובצבעיו. בסיום העבודה באו לפני המלך המשרתים, והחלו להציג לפניו את מערכות התאורה, והמלך נתרצה. בחודש החמישי ציווה שישמחו את המלכה, שירקדו וישוררו לפניה בכל מקום אשר תלך, ושיהיו יראים מפניה. מה עשו המשרתים? הביאו לארמון אין סוף מינים של עופות בעלי כנף, שישירו וירקדו בארמון, ויצבעו את השמיים במגוון צבעי הקשת. בימים ובנערות הכניסו דגים בכל הגדלים והצבעים שירקדו לפניה. וביבשה התהלכו חיות מכל הסוגים ללוות את המלכה בכל דרכיה ולהשתחוות לה. בסוף כל אותם 5 חודשים ראה המלך כי הכל נאה ומתוקן. החומר סודר במקומו, האורות מרהיבים בצבעים נוצצים, הריחות נעימים והקולות כל כך ערבים. אמר המלך, נאה הארמון ויאה שתדור בו המלכה. קרא למשרתיו אשר עשו הכל על פי ציוויו, ואמר להם, חסר בארמון רק דבר אחד, משרתים נאמנים שיהיו בעלי חוכמה כחוכמת המלך. וכך עשה, שב לארמונו, לקח עמו את כל ילדיו הנעימים והצדיקים, והביאם לארמון החדש. קולם של הילדים הכניס בארמון אווירה מיוחדת של שמחה אמיתית. לאחר שכולם נרגעו, פנה עליהם ואמר, ילדיי היקרים, יודעים אתם כי המלכה הינה חשובה ומכובדת מאוד, וכל זה עשיתי לכבודה, ואתכם הבאתי לכאן בכדי שתוכלו לשרת אותה יפה ולדאוג לכל צרכיה. כל הילדים פצחו בשירה אדירה, כן אדוני המלך, נשמור ונכבד את אמא המלכה.
בחודש השישי, כאשר כולם סיימו את מלאכתם, קצת לפני כניסת שביעי, ציווה המלך ואמר, לכבודה של המלכה, כולם ילבשו בגדים מיוחדים מהמפוארים והיפים שקיימים. את כל המשרתים הוציא המלך לקראת המלכה. צבא שלם של אבירים לבושי מלכות עומדים ומחכים לבואה. הארמון כולו היה מבוסם בריחות התבשילים והבשמים. השולחנות ערוכים, הנרות דולקים בכל החדרים. כל בעלי החיים ממתינים. המאורות מצפים ומאירים את שביל הכניסה של שבת המלכה. ישב המלך על כס המלוכה ואמר לכל העוסקים במלאכה, היום נשבות מכל המלאכות אשר כתובות בספר החוכמה, כי ביום השביעי שבת וינפש. למאותו היום היה לחוק בארמון, כי ביום השבת אין עושים בו שום מלאכה, כולו יום מיוחד למלכה. שבת המלכה נכנסה לארמון כשהיא מלווה בשירה אדירה. כל הארמון בהק מאורה. סביב שולחן השבת מתחילים לקדש על כוס של ברכה. החלות מכוסות והידיים ניטלות. מיד אחרי שאבירי המלך מברכים אותו על כל הטוב שנתן להם בארמונו, פוצחים בשירה והרגשות סוחפים. קולם של הילדים הטהורים שכל השבוע כל כך מצפים לבואה של שבת המלכה, והאימהות מחלקות מיני ממתקים, וכל המסובים כל כך שמחים שסוף סוף יכולים לנוח מעט ולשמוח שמחה של מצווה. בבוקר, שכולם קמים, הנהיג המלך הנהגה מיוחדת במינה. הוא נתן רשות לאבירים הנאמנים לקרוא בספר החוכמה בו כתוב כל מעשה הבריאה. נאמנים לצו המלך, כל כולם מעידים פה אחד שכך הכל התחיל. בסיום התפילה חוזרים איש איש לביתו, ושוב סועדים בנחת, נהנים מכל מיני מטעמים, וקולות השירה בוקעים את הרקיע, והמלך עם המלכה על השבת מתענגים, לראות את הבנים שמחים ומאושרים. לעת ערב, כאשר עובר היום, כולם עומדים בביתם, מבדילים בין קודש לחול, בין יום של מנוחה לששת ימי עבודה, והפרידה מהמלכה כל כך קשה, שאותה מלווים בסעודת מלווה מלכה, בידיעה ברורה שבעוד 6 ימים שוב תבוא המלכה לבקר בארמונה, לשבות שבת קודש. בסוף הסיפור, עיניו של שימלה נתמלאו דמעות של שמחה. הרבי בירך את הילדים בשבת שלום, וכולם יצאו לביתם. בדרך, כל אחד מהילדים נראה כל כך שמח שהוא הולך לכבד את שבת המלכה, והחליט לעצמו בשקט בליבו לקיים עוד מצווה אחת לכבודה של שבת המלכה.